חברים, אנחנו מתמודדים הפעם, מרץ מתמודדת הפעם בכ-20 יישובים ברחבי הארץ. במוניציפלי, מרץ זה מותג. התשובה לצעירים! מרץ במועצה! במוניציפלי, מרץ זה מותג. התשובה לשחיתות! מרץ במועצה! מרץ זה מותג. מרד זה מותג, במוניציפלי מרד זה מותג. זה מותג של יושר, של מאבק לשוויון, של זכות לחינוך, של שקיפות, של ירוק. זה מותג כולל, הוליסטי, שמייצג את הערכים של מרד ברמה הארצית ונותן לזה ביטוי מוניציפלי. וזה לא מקרי שמרד רצה ב-25 יישובים רק תחת המותג מרד.